היה מספר, תנעמי, איתנו, איזה יופי. בוקר טוב. אגדה לשבת, אגדות לשבת, נכון? נכון מאוד. ואתה איתנו כאן, הפעם אנחנו רוצים לדבר על כנפי נשרים, לא לפחד מהפחד. כן. אני רוצה רק לשאול אותך כמה שאלות חשובות. קודם כל, אתה מגיש את הפודקאסט, נכון? מגיש נכון. פודקאסט לילדים. חדש לילדים של אגדה, בית סיפור העם היהודי. נכון מאוד. זה פרויקט של שרה בק. אני מכיר אותה מקרוב. בהחלט, אז היומני מחליף אותה כאן, ושרה בק באמת עשתה דבר מדהים עם הפרויקט לאסוף את כל סיפורי העם היהודי. אי אפשר את כולם. סדרת פודקאסט בית חדשה לילדים של בית סיפורי העם היהודי, ואתה מספר עליה כמו שאנחנו ככה נבין מה זה אומר פודקאסט עם סיפור אגדות עם. אז זה הקלטת שמע שמונגשת לילדים, יחד עם ילד, מוקלטת עם ילדים. ואתה מספר. ואני, כן, הצטרפתי ביחד עם שרה בק לפרויקט הזה, וביחד יצרנו מעל 60 פודקאסטים. 60? מעל 60. ואתה גם מומחה לסיפורי ילדים, נכון? אתה מומחה, אתה מתעסק בזה. אני מספר סיפורים כבר 7 שנים, סיפורי שמע שאני מקליט, וגם מופיע איתם לילדים, על כל העולם הרחב של היהדות. אמיתי, היום ב-2025 אנשים עוד יכולים לשמוע, ילדים לשמוע סיפורים, יש להם מסכים, יש להם אייפדים, מה הם צריכים סיפורים? בהחלט, דווקא בגלל המסכים, רוצים קצת לצאת, להיות בשקט, להיות בשמע ולא בראייה, וזה נותן הרבה פיתוח לדמיון, זה נותן הרבה חינוך שנכנס דרך הלב, וסיפור יש לו הרבה כוח להשפיע. צריך רק להגיד, אם לא אמרנו את זה, מיזם אגדת בית סיפורי העם היהודי במרכז שזר. נכון מאוד. שלא לפספס את זה, נכון? ואני מכיר את שרה בק והיא עושה את זה יפה, אבל האם אתה נבחרת ככה לגרות אותנו, שנבין מה מדובר, מעל 60 פודקאסטים, סיפורי ילדים, זה לא, אנחנו צריכים מייסה. תן לנו סיפורון קטן לשבת, שנתגלץ לתוך הקידוש. אז בואו ניתן משהו שהוא גם לשבת וגם לאלול. שתי ציפורים בקה אחת. וגם לתימנים שבינינו. וואו, איזה שפר 3. מסופר על 2 ילדים תימנים, יוסף וסעדה, שישבו בבית והעבירו את הזמן. יוסף קרא תהילים, סעדה שיחקה בבוץ, התאמנה בלהכין מלאווח, ותוך כדי שהיא משחקת, היא שומעת את אחיה יוסף אומר וחוזר על המילה ירושלים. אמא שכוחך ירושלים, ירושלים הבנויה, שאלו שלום ירושלים. והיא שואלת אותו, יוסף, איפה זה ירושלים? הוא אומר לה, בארץ ישראל. ואיפה זה ארץ ישראל? רחוק, רחוק. רחוק? אז איך נגיע אם זה כל כך רחוק? מה הבעיה? ואשא אתכם על כנפי נשורים. בשביל יוסף זה היה הבשורה הכי פשוטה, אבל סעדה נבהלה מאוד. אנחנו ניסע על כנפי נשרים? אם אני אשב על נשר, והנשר שלי יברח קדימה, ואז הוא לא יהיה קרוב לנשר של אבא ושל אמא ושל יוסף. מה יהיה? היא הרימה עיניים לשמיים ואמרה 5 מילים. בבקשה אלוהים, שלא יברח לי הנשר. אז כשאנחנו לפני שנה חדשה, לפעמים עולות בנו מחשבות מפחידות, גדולות, מה יהיה, איך יהיה, כמה יהיה. בסוף מה קרה? לסעדה עלתה על נשר גדול עם טייס, עם כל המשפחה ביחד הגיעה לארץ. יפה. בלי שום בעיות. אז הרבה דברים שנראים גדולים בהתחלה, נכון, לא לפחד מהפחד. לדרך חדשה אפשר גם להירגע ממה שיהיה בהמשך. מה, אתה מספר יפה. אם היה לי פה זמן, אני מכניסה עוד סיפורות. אני גומר לך את כל הפודקאסט ואת כל ה-60 סיפורים עכשיו. הייתי רוצה להוסיף משהו על יום הפטירה של הבן איש חי, אם אפשר. חייב. אז הבן איש חי מסופר עליו גם משהו שמדבר על דרך חדשה. שכל מוצאי שבת הוא היה עולה לעליית הגג ויושב ולומד שם. אבל התלמידים היו שומעים מרחוק עוד מישהו מדבר. הם היו בטוחים שזה אליהו הנביא, ביחד עם הבן איש חי. ורצו לבדוק את זה. אמרו, שהרבני, בוא, אתה רץ מהר. קפוץ את כל המדרגות מהר, פתח את הדלת, תראה משם. שהרבני לוקח תנופה, שם זינוק, קופץ 5 במדרגות, איכשהו הוא שם את היד לפתוח את הדלת, הבן איש חי פותח את הדלת, סוגר מאחוריו ועומד לו.
מה אתה עושה פה, שהרבני? רציתי לראות את אליהו נביא. שהרבני, בשביל להגיע לאליהו, אי אפשר לקפוץ מדרגות. צריך מדרגה, מדרגה. ככה אנחנו בדרך, בלי קפיצות. להתקדם לאט לאט באופן בטוח. פסע אחר פסע, חבק אחר חבק. כל הכבוד, אמיתי. אז בואו נזכיר ונאמר שוב, למי שלא יודע, כל זה מדובר על סדרת פודקאסטים חדשה לילדים של אגדת בית סיפור העם היהודי, סיפור העם היהודי במרכז שזר, ואנחנו אומרים מעל 60 פודקאסטים, סיפורים מקסימים שלך, שאתה מספר. חוץ מהפודקאסטים שבאגדה, יש גם את הפודקאסטים של אמיתי המספר. גם וגם. שכוללים גם על תנ"ך ועל ילדים בבית ספר. שרה בק. לא, שרה בק על הפודקאסטים של אגדה, ויש את אתה יש לך גם את הדברים שלך, בסדר גמור. אתה רוצה לבוא לפה עוד פעם לספר על הדברים שלך גם? בשמחה. אתה תמיד מוזמן. תשמע, אבל עכשיו שהוא גם סיפורי העם היהודי של הפרסומות. העם היהודי אוהב את פרסומות, יש פה עכשיו אחת שמספרת איך מספרים סיפורת על פרסומת. אז פרסומות, ואחרי זה חוזרים אלינו, אל תלכו לשום מקום.